בואו נדבר רגע על הקונספציה הזאת של לתת כסף ותנאי חיים טובים לעזתים, לאנשים ביהודה ושומרון, כדי למנוע טרור ולקנות שקט ושלום. כן? נכון, נראה שהרבה אנשים התפכחו מהקונספציה הזאת, אבל אני עדיין שומעת אותה, היא עדיין קיימת. ואני רוצה לדבר רגע על למה זה כל כך טעות לחשוב ככה. עכשיו, מה הבעיה עם התיאוריה הזאת? מה שיעזור להבין, אם נלך רגע לפסיכולוגיה, ונבין שהטרור, המלחמה הזאת ביהודים, זה בעצם מלחמה שיושבת על אידיאולוגיה רוחנית מאוד עמוקה, איסלאמיסטית, קיצונית. זאת אומרת, על איזושהי שאיפה גבוהה יותר מכל שאיפה לחיי חומר נוחים. אפילו מאסלו בפירמידה שלו דיבר על זה, שברגע שיש לאדם את תנאים החומריים הנוחים, הוא לא מסופק בזה. הוא תמיד רוצה לממש את עצמו ברמה גבוהה יותר, ברמה של מימוש עצמי, וגם הוא דיבר על רמה של self-transcendence, התעלות מעל העצמי, השתייכות לרעיון, למשהו גדול יותר, שלם יותר, שהאדם אפילו מוכן להקריב את עצמו לטובתו. זאת אומרת, האסלאם במובן הזה, הוא נותן לאנשים את המימוש, את המילוי, ברמה הכי גבוהה, ברמה הכי עמוקה של הטבע שלהם. כמובן, בצורה רצחנית ומעוותת ונוראית, אבל זה לא יעזור אם נלחם בדבר הזה בכלים הלא נכונים. זאת אומרת, במחשבה שאם נספק צרכים נמוכים יותר, אז כבר לא תהיה אותה שאיפה. כן, תהיה אותה שאיפה. מאסלו גם דיבר על זה שבעצם זו שאיפה שהיא קיימת תמיד אצל האדם. לא משנה אם יש לו חיי חומר נוחים או לא, הצורך במימוש עצמי גבוה ורוחני הוא קיים תמיד. עכשיו, איפה אפשר לראות עוד דוגמה לדבר הזה? גם למשל באירופה. הכניסו לשם מיליוני פליטים מוסלמים, נתנו להם תנאי חיים טובים, כן, חיים מערביים, זכויות, כל מה שיש לאזרח באותה מדינה, קיבלו. האם זה מנע מקבוצות של מוסלמים לרצות לכבוש את צרפת ואת כל אירופה ולאסלם אותה בכוח? ממש לא. למעשה אירופה נמצאת לפני בעיה מאוד מאוד קיומית, כי אותם פליטים שהם הכניסו, חלקים גדולים מהאוכלוסיות האלה רוצות לכבוש את אירופה וממש לעשות שם מה שעושים לנו כאן. אז צריך להבין שצורת חשיבה המערבית הזאת, הקפיטליסטית, החומרית, היא לא עובדת. היא לא עובדת כי הם מגיעים מאידיאולוגיה רוחנית. מה כן יעבוד? מה שכן יעבוד זה אם אנחנו נתחיל להתקדם אנחנו במדרג הרצונות ולממש אידיאולוגיה רוחנית, פנימית, שהיא גבוהה יותר, אבל חיובית. זה מה שמערב צריך, זה מה שעם ישראל צריך, להתלכד ולהתאחד סביב האידיאולוגיה הרוחנית שלנו, האידיאולוגיה העמוקה, השורשית שלנו, של ואהבת לך כמוך, שהיא גם נותנת לנו את הקשר שלנו לכוח העליון שבמציאות, את הקשר שלנו לארץ, מתוך ההבנה שיש לנו פה תפקיד, לתת את הדוגמה לכל העולם, לשלום, לאור לגויים, תיקון עולם, מה זה? זה בדיוק האידיאולוגיה הרוחנית שחסרה היום במערב, אידיאולוגיה החיבור, אידיאולוגיית האהבה, אהבת הזולת, זה לא רק אידיאולוגיה, זאת ממש שיטה, ויש כלים איך לעשות את זה. אנחנו צריכים לספק את זה, קודם כל כאן בתוכנו, בין ימין ושמאל ודתיים וחילונים וכל ההבדלים המטורפים והשסעים שלנו. אנחנו צריכים לממש בתוכנו את האידיאולוגיה הגבוהה שלנו, להיות מאוחדים סביבה. וזה מה שירתיע את החמאס ואת הערבים מלפגוע בנו. זה מה שגם יגרום להם להבין שיש פה כוח רוחני הרבה יותר גדול מאשר אצלם, יש לנו כוח עליון שמחכה לאהבה ולחיבור בין בני האדם, אז ברור שהוא יהיה בצד שלנו בסיפור הזה, כי הוא לא מחפש רוצחים. זה רק כדי לדחוף אותנו, להתחבר ולממש את התפקיד שלנו. זה יגרום להרתעה, וגם הרבה מהם ירצו להצטרף לזה, כי השיטה הזאת שאנחנו סוחבים איתנו כבר אלפי שנים, זאת שיטה מקורית שמגיעה ממש מאברהם אבינו, שגם הם מגיעים ממנו, זאת אומרת זו שיטה ששייכת לכולם. והרבה מהם שהם בעצם בפנים קרובים מאוד לאידיאולוגיה הזאת, הם ירצו להצטרף. זאת אומרת, יש לנו פתרון, יש לנו כלים להילחם במלחמה הזאת עם החמאס ועם הג'יהאד האסלאמי הזה. אנחנו צריכים להילחם בכלים הנכונים, בכלים רוחניים. כמובן זה לא סותר להגן על עצמנו ושצהל יהיה חזק ולהשתמש בכוח, כי אין ברירה. אבל לצד זה אנחנו צריכים להבין שלטווח הארוך לא יעזור כסף, לא יעזור חיי חומר, יעזור להבין את הכוח הרוחני שלנו ולהילחם במלחמה הזאת באידיאולוגיה אלטרנטיבית לאידיאולוגיה שלהם, האידיאולוגיה האמיתית של האנושות, אידיאולוגיית האהבה והחיבור. רק האור ינצח את החושך.
רק האהבה תנצח את השנאה. אז אנחנו צריכים להשתמש בזה, ולעשות את זה לא רק בשביל עצמנו, אלא בשביל כל העולם, כי כל העולם זקוק לזה עכשיו.